יום זה מכובד מכל ימים, מכל ימים. גיבוש השבת צור עולמים. אני רוצה להיות במוסך. סביבי יהיו 1,000 מכוניות, בכל הסוגים ובכל הצבעים. ואני אסתכל עליהם כל היום, על ש... מה זה, מנהג חדש? לעמוד מול נרות חנוכה ולהביא משאלה לעתיד? מה פתאום לעתיד? למחר. היום הלכתי עם אמא לפגישה, והיא מה זה משעמם. ומחר אני הולכת לבלבל מוסך, אני רוצה שיהיה לי מה זה כיף. חנוכה שמח לכל מי שמפרגנים לעצמם שתי דקות הפרשה באמצע יום שישי. היה אפשר לדבר פה על חנוכה ואור ונרות, גבורה, מכבים, אבל בינינו, בשביל רבים מאיתנו, חנוכה זה ימי עבודה. בשביל חלק גדול מהילדים, חנוכה זה ימי עבודה של אבא ואמא שצריכים למצוא להם איזשהו סידור. ואם נשאל את יוסף הפרשה שלנו, האמת שקשה קצת לשאול אותו שאלות, כי הוא כולו באמצע עבודה כל הזמן. אנחנו פוגשים אותו בפרשה הקודמת, מנהל את כל הבית של פוטיפר, ועכשיו הוא כבר שר האוצר של כל הכלכלה המצרית ומשנה למלך. אם על אבותינו שהיו רועי צאן, אברהם ויעקב, עוד היה אפשר להגיש, מתבודדו עליהם זמן בשקט בשדה, יוסף עובד מסביב לשעון. ובכל זאת, בעבודה הזאת, הוא פוגש את הקדוש ברוך הוא שמצליח את כל מה שהוא עושה, ואפילו הישועה שלו, כן, הוא פוגש את האחים שלו דרך העבודה. וכמו שיוסף מאיר את חיי העשייה והכלכלה, גם חנוכה מאיר את חיי השגרה שלנו, ועל ידו אנחנו יכולים לגלות כמה אור יש בעולם המעשה שלנו שרוח אלוקים בו. שבת שלום וחנוכה שמח.